שלום לכולם, שמי לינור, נמצאת איתי כאן ירדן, אנחנו הבעלים של ICY, כולנו גרות כאן באי, ואנחנו שמחות לראותכם. אז קודם כל אני רוצה להודות לכם שהקדשתם מזמנכם להצטרף אלינו. נדבר היום על שוק הנדל"ן המקומי, ננתח מי לקוחות הקצה, מה מאפיין את הביקושים, ואילו נכסים באמת נחשבים לאטרקטיביים ורלוונטיים במיוחד להשקעה. נחזור לבסיס ונעשה סקירה מקיפה על קפריסין, יתרונות וחסרונות של העיר, נצלול ללימסול שנחשבת היום לאחד היעדים הבולטים והמבוקשים ביותר לנדל"ן ולהשקעות, וכמובן נקדיש זמן לשאלות שלכם. קיבלנו כבר מספר שאלות ואנחנו נשמח לענות עליהן, ואתם מוזמנים לרשום לנו גם תוך כדי, ואנחנו נשמח ונשתדל לעלות על הכל. אז מי בעצם אנחנו? אז ICY חברת נדל"ן המתמקדת בתחום ההשקעות, פיתוח וניהול בנדל"ן. אנחנו הוקמנו ב-2017, ICY גרופ היום פועלת ב4 חטיבות משלימות, שכל אחת מהן בעצם אחראית על תחום מפתח, ובכך אנחנו יודעות לנתח ולצפות את השוק המקומי. החברה הראשונה שלנו היא חברה עם רישיון תיווך מקומי. בחטיבה הזאת אנחנו מלוות עסקאות מתהליך רכישה, השכרה, החל באיתור נכס וסגירת עסקה, מה שמאפשר לנו היכרות מעמיקה עם שוק הנדל"ן. חברת התיווך שלנו אחראית עד היום למאות עסקאות מ-2017. החטיבה השנייה שלנו זה חברת הניהול שלנו. החטיבה עצמה מנהלת נכסים לאחר רכישה. פה הערך מוסף הכי משמעותי שלנו. החזקות, השכרות, שירות לדיירים, כאן למעשה נמצא הבידול שלנו על פני השוק. אנחנו החברה היחידה שמנהלת את הנכסים עבור לקוחותיה, מה שמייצר לקיחת אחריות עבור הכנסות של הלקוחות. אחד ההישגים המשמעותיים ביותר שלנו, זה שלפני כשבועיים הצלחנו להחזיר לנכסים בבניין האחרון שלנו באופן מלא את כל המע"מ בפחות משנה, שזה חתיכת בשורה. על זה אנחנו עוד נרחיב, אבל אני שמחה לעדכן שאנחנו החברה הישראלית הראשונה שהצליחה לעשות את זה, ואנחנו עוד נרחיב בהמשך. החטיבה השלישית שלנו היא חברה יזמית. כיוון שמבנה החברה שלנו מאפשר להכיר את השוק מכל היבטיו, משוק הקונה ושוק הסוחר, אנחנו יכולים לבחון את השוק בצורה מושכלת ולבחור את העסקאות עם רמת הסיכון הנמוכה ביותר. אין ספק שזה שאנחנו גרות באי ואנחנו מסתכלות הרבה פעמים מעיניים של מקומיות, נותן לנו הרבה מאוד כלים, אבל באמצעות היכולת לראות את כל השוק, אנחנו יודעות להיכנס לחברות ולפרויקטים יזמיים, ששם אנחנו יודעות לתת מענה מאלף עד תף, ולשמור על רמת סיכון מאוד נמוכה עבור הלקוחות שלנו. החטיבה הרביעית שלנו היא חטיבת אירוח מלונאית. בחטיבה הזאת יש לנו את כל תפעול האירוח המלונאי ברמה הגבוהה ביותר, צוותי ניקיון, ריספשן, וכל מה שצריך. שם בעצם אנחנו מייצרים ללקוחות חוויה, מה שהופך את הדירוג שלנו היום לבוקינג ל-9.4, ושומר על הכנסות גבוהות בקרב המשקיעים. היתרון שלכם כמשקיעים הוא שהכל נעשה תחת קורת גג אחת, בסטנדרט גבוה ובגישה אחידה ובשקיפות מלאה לאורך כל הדרך. אנחנו לוקחים אחריות על העסקאות שלנו ושל הלקוחות. ICY מציעה ללקוחותיה מעטפת שירותים מלאה שמלווה את המשקיע לאורך כל הדרך, משלב הראשוני ועד ניהול הנכס בפועל. זה מתחיל מהבנת הצורך האישי שלכם, ואיתור ההשקעה הנכונה, ממשיך בייעוץ בנקאי, ליווי משפטי ותכנוני, ומגיע עד עיצוב. והדבר הכי חשוב זה היום של אחרי, הניהול של הנכס, ההשכרה וגם מחירה עתידית של הנכס. מטרה זו מאפשרת לכם תהליך בטוח, והכי חשוב להיות שם ביום שאחרי, כי אנחנו מאמינות במערכת יחסים ארוכת טווח. ירדן, את תרצי להוסיף משהו? כן, אז קודם כל בוקר טוב לכולם, אני מאוד שמחה שאתם פה, וכן, אני רוצה להוסיף משהו לגבי מה שאנחנו עושות כאן, באמת בכמה מילים. כשלקוחות מגיעים אלינו, הם לא יודעים מאיפה להתחיל, הם שואלים אותנו שאלות, המון שאלות, ואנחנו צריכות מאוד מאוד למקד אותם, אנחנו צריכות לשים דגש על הלקוחות עצמם, ועל כל מה שקשור ללקוח. אנחנו
קודם כל מתחילים במה אתם צריכים, ומה המטרות שלכם ברכישה, ואנחנו נדבר באמת על מטרות וצרכים בהמשך, אבל אנחנו גם תמיד נבדוק איתכם מה התקציב שלכם, כמה אתם כבר מכירים את קפריסין, כמה אתם בשלים לעשות את הצעד. הגישה הזאת מאפשרת לנו לדייק את הבחירה, אנחנו נמקד ככה את ההמלצה שלנו, ונבנה לכם הצעה שמותאמת באמת לצרכים האישיים שלכם. אז באמת למה דווקא להשקיע איתנו, ולמה דווקא בפרויקטים שלנו? אז אנחנו, לדעתנו, השקעה חכמה נמדדת לא רק במספרים, אלא בתמונה הכוללת ובאיכות שלה. אז השקעה טובה זה לא משחק מזל, זה ממש שחמט. כל לקוח שמגיע אלינו, אנחנו בונות לו אסטרטגיה מדויקת, ואנחנו מסתכלים כמה צעדים קדימה. ההשקעה מבחינתנו נבנית משילוב מדויק של כמה פרמטרים, שצריכים להציג את כל התמונה כולה. אנחנו נתייחס לצרכים וליעדים של הלקוחות, לתזמון של ההשקעה בחיים שלהם ובשלב שזה מגיע, וגם צריך להתייחס לנכסים הספציפיים, למיקום של הנכס, לתכנון שלו, לאיכות הבנייה, ומאוד מאוד חשוב גם להתייחס לניהול המקצועי, שזה בעצם אנחנו כשותף מקומי שאפשר לסמוך עליו לאורך זמן, כדי לשמור על האינטרסים ולדאוג לכל השוטף אחר כך, כמו שלינור אמרה. אז אנחנו באמת בונות בנייני מגורים שמתאימים לשוק בפועל, וגם על זה אנחנו נדבר בהמשך, ויש לנו היכרות מעמיקה עם השוק, וזה מביא אותנו להבנה של מה באמת יעבוד, מה יכניס כסף. יש דירות חדשות, מעוצבות, עם פסיליטיז טובים, והניהול צמוד, שיתאימו ויעבדו גם היום, אבל גם בעוד עשור. בגלל שאנחנו גם אלה שמנהלות את הנכסים לאורך זמן, ודואגות לאחוזי תפוסה ולשירות ברמה מאוד מאוד גבוהה, אז אנחנו בעצם גם אחראיות להכנסות, ולכסף שנכנס לחשבון הבנק שלכם, וגם לשמור על הערך של הנכסים לאורך זמן. בעצם החברה שלנו היא מעטפת שלמה של יזמות, של ניהול, של ליווי אישי ושל שירות. ולכן כשהלקוח בוחר לרכוש דירה בחו"ל, וכשהוא בוחר בנו, אז הוא לא קונה רק דירה, הוא בעצם מקבל את כל המעטפת, שזה מוצר שכולל אומנם דירה, אבל מלווה מהרגע הראשון גם בהרבה הבנה, שכל ושקט נפשי, שלא מקבלים במקומות אחרים. אנחנו נדאג לזה שההשקעה תחזיק לאורך שנים, ולזה שתהיה יכולת אמיתית לשלב בין כמה צרכים, גם נכס להשקעה שיכול להניב, עם אופציה של שילוב עם תושבות בקפריסין, ואולי גם איזו יחידת נופש לכם ולמשפחה, הכל יכול להיות בפעם אחת. אז אם אנחנו מתחילים מההתחלה, למה בעצם להשקיע בקפריסין? אז קפריסין הפכה בשנים האחרונות ליעד בולט מאוד להשקעות בנדל"ן, ולא במקרה. היא מציעה שילוב נדיר של יתרונות שמעניקים ביטחון ואטרקטיביות גם למשקיעים מתחילים וגם למשקיעים מנוסים. לדוגמה, יש פה יציבות פוליטית וכלכלית. קפריסין היא חלק מהאיחוד האירופי, והכלכלה שלה יציבה ומבוססת. המדינה התאוששה בצורה מרשימה מהמשבר הכלכלי העולמי שהשפיע גם על כל אירופה ועל גוש היורו, והיום היא נהנית מצמיחה עקבית, דירוג אשראי מאוד חיובי ואמון מצד כל הקהילה הבינלאומית. בקפריסין יש תהליך ברור ומסודר לרכישת נדל"ן, גם לזרים, בניגוד למורכבויות במקומות אחרים. הממשלה פה מאפשרת רגולציה מאוד ידידותית, אפשר לקרוא לזה, למשקיעים זרים, וגם יתרונות מיסוי, שהמיסוי בעצם אחד מהיתרונות הבולטים ביותר בקפריסין. המיסוי בקפריסין נחשב לאחד מהנמוכים ביותר באירופה ובעולם, והוא משחק תפקיד מרכזי בכלל בהפיכת האי הזה למוקד פיננסי, גם לפני המשבר וגם אחרי המשבר. אז כמה מספרים ככה, מס חברות עומד על 12.5% בלבד, והוא מהנמוכים בכל האיחוד האירופי. יש הטבת מס משמעותית ליחידים, ובהכנסה שנתית של עד 19,500 יורו בשנה, זה פטור לחלוטין ממס בגין ההכנסה. אין כאן מס ירושה, ומס דיבידנדים עומד על 2.5% בלבד. אנחנו עדים לשינויים במיסוי במדינות אחרות, באמת שקורות גם כן באירופה, ודווקא בקפריסין מאוד מאוד בולטת בשמירה על יציבות, ואין פה הרבה שינויים, או דברים שמזעזעים או ממש משנים את התמונה. זה מייצר ודאות ואטרקטיביות מאוד גדולה, והגירה מאוד חיובית לפה. עוד יתרון מאוד מהותי לרכישת נדל"ן בקפריסין, היא שבשונה מישראל, הקרקעות והנכסים בקפריסין יירשמו בטאבו בבעלות מלאה של 100%. אם בישראל קונים נדל"ן בצורה של חכירה, כמו שאנחנו מכירים את זה, והקרקע תמיד תישאר בבעלות המדינה, בקפריסין ניתן לרכוש נכס בבעלות מלאה, כולל קרקע, כולל נכס, הכל 100% שלכם מיום ראשון.
אי אפשר שלא לדבר באמת על קרבה של ישראל לקפריסין, שלמשקיע ישראלי זה דבר מאוד מאוד נוח. מרחק טיסה של 45 דקות, וזה מאוד נוח לנהל ככה השקעה. אפשר לקפוץ לכאן ממש ליומית, אפשר להגיע לעבודה, אפשר להגיע לנופש, זה מאוד מאוד קרוב, והמיקום שלה גם אידיאלי באופן כללי מבחינה אסטרטגית בין אירופה, המזרח התיכון ואפריקה. זה מהצד שלי. לינור, אולי אחרי שסיפרנו קצת על הפעילות שלנו, אולי תעשי לנו סקירה כללית על קפריסין, תתני לנו את התמונה הרחבה, למה להשקיע כאן, מה היתרונות, מה חשוב לדעת. אז בואו נעשה סקירה קצת על הערים, ונבין איך הן מתחלקות, ומה היתרונות וחסרונות של כל עיר. אז בואו נתחיל בניקוסיה, עיר הבירה של האי, מרכז הממשל, הפיננסים וההשכלה הגבוהה, וכעיר בירה היא ממוקדת יותר בעובדי מדינה, בנקים, משרדי עורכי דין, עיר יציבה לטוב ולרע. מה שמייצר ביקוש קבוע לנכסים להשכרה, יותר בקרב סטודנטים ובכל העולמות של משרדי ממשל ופיננסים. אנחנו רואים שם תשואות של בין 4-5%, יותר בעולם המסחרי, שוק מאוד מאוד יציב וסטטי, שוק עם אופי מקומי. להבדיל מערים אחרות, בניקוסיה אין ים, ולכן היא לא מתבססת על תיירות ונופש, וההשקעה יותר מתאימה לשוק ארוך, זה לא שוק תיירות קלאסי. גם הסטודנטים שאנחנו רואים שם, אמנם יש ביקוש גבוה, אבל מכיוון שאוניברסיטאות מקומיות, אז אנחנו רואים שיש ביקוש לדירות קטנות, והסחירות שמוכנים לשלם שם היא סחירות הרבה יותר נמוכה, אבל סחירות יציבה. אם נעבור לפאפוס, שזאת עיר שמלאה בבתי מלון והערכה, אני אישית מבלה שם פעמיים בשנה, שבוע זה הלוואי. עיר תיירות שהיא קלאסית, פאפוס נהנית מתיירות של משפחות ופנסיונרים, בעיקר ממדינות צפון אירופה, בריטניה, ישראל, מאוד מזכירה את אילת, קהילה גדולה של פנסיונרים אירופאים, במיוחד בריטים, היא מושכת אליה גמלאים וקהילות מחול שמחפשים מדינה חמה, שקטה וזולה לפנסיה. שוק הנדל"ן מתאים במיוחד לאנשים שמחפשים שימוש אישי, ניתן לשלב את הנכס לניהול לטווח קצר, אבל צריך לקחת בחשבון את העונתיות ואת הריבוי של בתי מלון והערכה. אם אני מסכמת את זה, פאפוס מתאימה למשקיעים שמחפשים בית נופש אישי, עם אופציה להכנסה סביב 4%. איה נאפה מקום קטן, המקום הכי אהוב על המתבגרים שלי, מאוד מאוד עונתי, נמצא בסביבות 4 חודשים בשנה הוא פעיל, זה אילת. התיירות שמתרכזת שם היא 4 חודשים, בעיקר לטווח קצר. אנחנו רואים שם, ריבוי נכסי נופש, קיים היצע גדול של דירות נופש, וקיים גם בלאי גדול בדירות, מכיוון שסוג האוכלוסייה שמגיעה לשם לרוב היא אוכלוסייה צעירה, אזור מקסים, פחות מתאים לשוק ההשקעות, מכיוון שאין ביקוש מקומי, וזה לא שוק של תושבי טבע, של קבע. לרנקה היא עיר ים תיכונית שמציעה סגנון חיים נעים ושקט, נמצאת בגישה לשדה התעופה, תמהיל לאוכלוסייה, זה אוכלוסייה שמחפשת דיור בר השגה, העיר בצמיחה, מושכת משפחות וקהלים מקומיים, עם ביקוש לדיור בר השגה. למרות היתרונות התיירותיים של הארנקה מבחינת השקעה נדל"נית, היא פחות בולטת בתשואה, להבדיל מערים כמו ניקוסיה או לימסול, אך מתאימה למי שמחפש תושבות במחירים נוחים. לימסול היא העיר השנייה בגודלה. לימסול הינה הלב הפועם של הכלכלה המקומית, מרכז העסקים, עיר הכנסים והוועידות, ההייטק, מסחר ותיירות ותחבורה ימית. אחד השינויים הגדולים שרואים בלימסול שהעיר מתפתחת בקצב מסחרר. בשנים האחרונות נפתחה כאן מרינה, ריזורט הקזינו הגדול באירופה, בתי ספר בינלאומיים עם רשימות המתנה של 2 למשפחות שרוצות לעבור לאי. מסעדות בינלאומיות,
מוזיאונים ונקודת ההגינה המרכזית החשובה בעולם. כחלק ניכר מהפיתוחים בלימסול, אנחנו רואים שההשקעות של תושבי חוץ, חלק ניכר מהפיתוחים הרי הם השקעות של תושבי החוץ, שהחליטו שלימסול הופכה להיות מרכז החיים שלהם. זה משהו שאנחנו חווים אותם יותר מאז הקורונה. העיר נהנית מביקוש נדל"ני מאוד מאוד גבוה, אחוזי תשואה גבוהים ביחס לשאר העיר, והיא מושכת אוכלוסייה איכותית ועמידה שמחפשת את כל הפסיליטי ואורך החיים שאמרתי לכם. אנחנו רואים שיש עליית ערך מתמשכת. מה מייחד לדעתך ירדן את האוכלוסייה בלימסול? אז באמת חשוב לדבר על האוכלוסייה הזאת האיכותית שמגיעה לקפריסין ובעיקר ללימסול. מגיעים לכאן אנשי עסקים ובעלי חברות מאוד עמידים, שמעתיקים לכאן את כל החיים שלהם, הם מעבירים לכאן את המשפחה שלהם, את העסקים שלהם ואת העובדים, והם מגיעים לכאן בשביל להשתקע. האנשים האלה בעצם מייצרים ביקוש מאוד מאוד גבוה לרמת חיים גבוהה, ובעקבות הביקושים האלה, המקום הזה נורא מתפתח, נפתחים בעיר עסקים שנותנים בעצם מענה לכל הצרכים האלה, באמת כמו שאמרת, בתי ספר, אבל עוד דברים, יש גם נדל"ן למשרדים, ולמגורים, מסעדות ומקומות בילוי ברמה מאוד מאוד גבוהה, ברמה עולמית. לדוגמה, אחד המקומות המבוקשים למשרדים מתמקד באזור של העיר העתיקה בלימסול. זה אזור שיש בו המון משרדים ושיש בו כל מה שעסק צריך. יש שם את כל הסניפי הבנקים הראשיים, משרדי ממשלה, כל נותני השירותים נמצאים במרחק הליכה, גם בתי קפה ומסעדות, וגם מגיעה תחבורה ציבורית. בעצם יש כאן כל מה שצריך לחיי יום יום. אם מדברים על מגורים, אז נגיד אותו איש עסקים יבחר להתגורר במקום שהוא אולטרה לקשרי, או במגדל על הים, או באיזה וילה גדולה, אבל העובדים שלו לעומת זאת, לרוב הם יבחרו לגור באזורים יותר אורבניים, נגישים, תוססים, ויותר קרוב למשרד. על האוכלוסייה הזאת מדובר בעצם על אוכלוסייה יותר צעירה. זה חבר'ה שמרוויחים משכורות מאוד יפות, ויכולים להרשות לעצמם לשלם סכומים גבוהים על דירות. הם יהיו בדרך כלל תושבי חוץ, שמגיעים לכאן כדי לעבוד, בעסקים, במשרדים האלה, והם בדרך כלל ממדינות אירופאיות, או יוצאי ברית המועצות לשעבר, למדינות בהם הילודה עומדת על ילד וחצי בממוצע, והם לא צריכים דירות גדולות. דירת חדר או 2 חדרים יעשו את העבודה, והם מחפשים מגורים באזור שהם פריים לוקיישן, עם פסיליטיז כמו בריכה וחדר כושר בבניין. בשביל הנוחות הזאת, הם מוכנים לשלם אקסטרה פרמיה, כדי ליהנות מכל העולמות. את הלקוחות האלה אנחנו מכירים מצוין, כי לקוחות שלנו בחברת ניהול, הם שוכרים אצלנו לטווח ארוך את הדירות בעצם. כשאנחנו מדברים על ערך מוסף נוסף של המקום הזה, זה בעצם הטראפיק שמגיע ללימסול לצורכי עסקים. לימסול מתפקדת כמרכז העסקים של כל האי, והיא עשירה בוועידות וכנסים, מגיעים לפה פרטנרים ופגישות עסקיות, אנשים שמגיעים להתארח לתקופות קצרות במהלך כל השנה. יש כאן תיירות עסקית איכותית, גם בקיץ וגם בחורף. ואת הלקוחות האלה אנחנו מכירים מצוין כאורחים שבאים לשעות אצלנו בטווח הקצר בחברת הניהול. אז באמת החברת ניהול שלנו וההיכרות שלנו עם לקוח הקצה מלמדים אותנו בכל יום על מה שקורה בשוק. אחד הדברים שאנחנו גם מבחינים בהם זה שבשלוש שנים האחרונות קיימת ירידה חדה בביקוש לדירות גדולות וגם ירידה חדה בביקוש לדירות ישנות. לא משנה אם הדירות משופצות או לא, הדרישה היום מכוונת לדירות חדשות כהגדרה. אז אנחנו מבינים שהשוק הוא במקום של ביקוש גובר לדירות קטנות, חדשות ובמיקומים מאוד מרכזיים. וכשאנחנו עכשיו מבינים מה השוק צריך ומה המגמות השולטות, ואחרי שהבנו מי הם לקוחות הקצה, אני רוצה לדבר על מי שרוכש את הנדלן הזה. בסוף היום ברכישה של נכס מעבר לים, כל אחד מגיע עם צורך מסוים. יש אנשים שרוצים לרכוש נדלן לצורך השקעה, לצורך עליית ערך ותשואה, ויש לקוחות שרוצים בכלל תושבות. יש כאלה שמחפשים יחידת נופש להם ולמשפחה, ויש לקוחות שמחפשים לעבור לקפריסין ולרכוש נכס ולגור בו, עבור עצמם. לכל אחד יש את הסיבה שלו ואת הצורך האישי שלו. ולינור, אני אשמח אם תרחיבי קצת על הצרכים האלה. אוקיי, אז בואו רגע נדבר על סוגי השקעות וצרכים שונים של משקיעים. כל לקוח מגיע עם צורך מסוים. אחד הדברים שאנחנו בודקות בתחילת השיחה, ובעיניי זה הכי חשוב, זה מה בדיקת הצורך והמטרה. הרבה פעמים אנשים לא מבינים מה ההשלכות של הצורך ומשנים את דעתם תוך כדי. אז נכון להיום יש לנו מספר צרכים של לקוחות. אז יש לנו את הצורך הראשון שכולנו מכירים, שזה צורך השקעה, ופה אנחנו צריכים לשים לב שאתה מדבר על השקעה, זה צריכה להיות השקעה מאוד שכלית, זה
השקעה שצריכה, מה הנכס יניב ומה הוא ייצר. תושבות, כמו שאנחנו מכירים, ואנחנו נרחיב על זה, יש לנו את הנופש ושימוש אישי. בעצם 4 צרכים מאוד מאוד שונים, והם יכולים גם להתנגש אחד בשני, ופה אנחנו נכנסות כדי לאפשר לכם להחליט מה הכי חשוב לכם. לדוגמה, מי שמחפש השקעה לצורך תשואה ועליית ערך, אז הוא צריך לרכוש נכס בפרויקט חדש, לפי רמת הביקוש של אותו פרויקט. אם אנחנו מסתכלים על עליית ערך בנכסים להשקעה, מכיוון שכמו שציינו כבר, וירדן הרחיבה, אוכלוסייה מאוד עמידה שמחפשת נכסים לטווח קצר, שמחפשת נכסים קטנים, אז הצורך הוא, אם אנחנו מחפשים השקעה, אז עדיף לקנות נכס שהוא קטן במיקום מרכזי, שלא מייצר יותר מדי תנודות. יש עוד סוגי השקעות, השקעה לצורך פרטי. אם אנחנו מדברים על נופש לשימוש פרטי, פה כבר יש את הצרכים האישיים שלכם, מה חשוב לכם, זה יכול להיות קומפלקס עם פסיליטי, וילה יפה עם הרבה חדרים, מה יותר, האם אתם רוצים להיות מרוחקים ליד, באזור יותר ירוק, או ליד הים, פה אנחנו מדברים על התאמה אישית, אבל חשוב תמיד לוודא שגם בנופש פרטי צריך לוודא שהנכס סחיר. צורך נוסף זה צורך תושבות. בדרך כלל אנשים מחפשים תושבות, אנחנו צריכים לקחת את כל המרקם של תושבות, ומה זה אומר? כי יש לזה המון הגבלות, אנחנו פחות נמליץ לו על דירה קטנה, אנחנו נצטרך למצוא לו נכס שמתאים למשפחה הגרעינית שלו, וכנראה לא בעיר מרכזית. רק כמה מילים על תושבות, אני לא ארחיב כרגע על הנושא. קפריסין מציעה מסלול די מהיר לקבלת תושבות באמצעות רכישת הנדל"ן באי. הנדל"ן חייב להיות חדש עם עלות מינימלית של 300,000 אירו פלוס מע"מ. התושבות מאפשרת לך לגור באי ללא הגבלה, זאת חייבת להיות דירה חדשה, והיא חייבת להיות תואמת את כמות הנפשות שבבית. מדובר בעצם באישור שהייה בלתי מוגבל בקפריסין, לא מדובר באזרחות ולא מקבלים דרכון קפריסאי אירופאי. על מנת לקבל דרכון, המשפחה צריכה לגור באי לפחות 7 שנים נטו, ואז היא תוכל להיות זכאית לדרכון מקומי. כמובן שה7 שנים יכולים להתפרס על מספר שנים, בסופו של דבר בודקים את כמות הנטו. אז מה שאני רוצה להגיד לכם שלכל אחד יש צורך שונה, וברגע שאנחנו נכנסים לשיחה, עליכם לתעדף מה יותר חשוב לכם. על מה אתם הייתם רוצים יותר לשים משקל, אם זה תושבות, אז כנראה שהתשואה יכולה להיפגע, ואם נכס אישי, אז התשואה לא רלוונטית. כשאנחנו מדברים על השקעה, אנחנו צריכים להסתכל על זה בסופו של דבר, בתוכנית העסקית, האם זה עושה לנו שכל או לא עושה לנו שכל. אבל מה שחשוב, והכי חשוב, שהנכס יהיה סחיר. וזה משהו שפה אנחנו נכנסות תמיד לתמונה, ושהנכס לא יאבד את ערכו. הרבה פעמים אנשים באים עם הנחות שהם מגיעים מהמדינה שהם גרים ממנה בישראל, ומסתכלים על רמת הילודה, פה מעיניים מקומיות שאנחנו רואות, במדינה שסובלת מהיעדר ילודה, יש דברים שחייבים לקחת בחשבון, כי לא כל אזור יתפתח, ולכן זה שהנכס יהיה סחיר ולא יאבד מערכו, זה דבר קריטי. יש לנו גם הרבה לקוחות שמחפשים לשלב בין השקעה לדירת נופש, ואז פה נכנסים הפרויקטים שלנו שבאמת יכולים להתאים להם, כי הם יכולים לנפוש בהם חלק מהשנה, ובשאר השנה הנכס מניב, והלקוח גם יכול ליהנות מהחזר של תשואה מלאה, בשנה הראשונה לפעילות הנכס. כמובן שלכל אחד יש את הצורך שלו, אבל מאוד מאוד חשוב, כשאתם נכנסים להשקעה, תסתכלו מה הכי חשוב לי, וכמה כדורים יש לי בקנה. האם אני יכול עכשיו לקנות תושבות, זה אומר כנראה שתהיה לי ירידה משמעותית, אם מעניין אותי שהנכס יהיה לפי מספר הנפשות, יכולה להיות לי ירידה משמעותית בתשואה, אבל אם אני מחפש לשלב את זה עם השקעה, אז אני צריך לקחת בחשבון כמה פרמטרים, ופה אנחנו נכנסות. החלק החשוב בעינינו זה לאתר את הצורך האמיתי, ולמנוע טעויות. לפעמים אנחנו פוגשות לקוחות שמגיעים עם פנטזיה מסוימת, ואנחנו, אחרי שאנחנו קצת יורדות וצוללות איתם, הם מבינים שהפנטזיה תישאר פנטזיה, כי בסופו של דבר מה שחשוב זה שהכסף ימשיך לעבוד.
ירדן, יש לך איזה קצת תמונה לחזק? דוגמה? כן, אני דווקא רוצה לתת עוד דוגמה. את דיברת עכשיו על פנטזיות שלפעמים לא מתממשות, אבל יש לי איזושהי טעות נפוצה שאני רוצה לדבר עליה, שאנחנו דווקא רואות לא מעט בקרב משקיעים מתחילים. מגיעים אלינו לפעמים משקיעים שרוצים לקנות דירה יד שנייה, דירה ישנה, במטרה לשפץ אותה, להשביח אותה ולהשכיר אותה לטווח קצר או לטווח ארוך. הדעה הזאת, שדירה כזאת תהיה זולה ותייצר עליית ערך משמעותית, כבר לא תואמת את המציאות כמו פעם. הרבה פעמים מדובר בדירות במצב בינוני, בבניין מאוד ישן, באזורים פחות מבוקשים, שעל פניו הדירות האלה ייראו ממש משתלמות בגלל שהן ממש זולות, אבל בפועל הן מייצרות החזר השקעה נמוך מאוד, מייצרות תחזוקה מוגזמת מאוד ויקרה, וגם קשה להשכיר אותן. באופן כללי דירות יד שנייה נמצאות במגמת ירידה היום, בגלל תחרות, יש פיתוח מטורף של פרויקטים חדשים ומודרניים עם סטנדרט בנייה הרבה יותר גבוה, עם כל מיני פסיליטיז לדיירים וגם כן אפשרויות של ניהול. לסוחרים פה היום יש אופציות יותר טובות, יש דירות חדשות ויפות, וזה יוצר תחרות שמאוד קשה לדירות הישנות לעמוד בה. כחברת ניהול של דירות רבות שיש לנו, גם דירות ישנות וגם דירות חדשות במרכז לימסול, אנחנו מבינים כי עלות התפעול של דירות ישנות שוחקת את הרווחיות בצורה משמעותית. יש הרבה יותר תיקונים שוטפים, יש בעיות של בידוד ונזילות, יש, נגיד אם הבניין הוא ישן ולא מתוחזק, זה יכול לייצר מלא בעיות עם דיירים, כל זה מצטבר ומגדיל את ההוצאות השוטפות השנתיות, ובגלל זה גם יכול להקטין את ההכנסה השנתית ולפגוע ממש בתשואה, נטו. אז חשוב לציין שאנחנו לא שוללים לגמרי רכישה של דירות יד שנייה, אבל אם אנחנו כן נחליט לקנות דירה של יד שנייה, עבור לקוחות שלנו, זה רק אחרי שאנחנו בוחנים את המאפיינים של הדירה הספציפית ושל הבניין שבה היא יושבת. אנחנו נבדוק את כל המערכות של הדירה, ונבדוק את המצב של הבניין ואת הרמת תחזוקה שלו, והאם הוועד בית מתכנן כל מיני שיפוצים, או הבעלים השונים שיש בבניין. אנחנו נחליט אם הדירה טובה לקנייה, אחרי שאנחנו מבינים היטב את השוק, ואנחנו מתמקדים במיקום מושלם, הוא חייב להיות מושלם, והבניין חייב להיות טוב, שמנוהל ומתוחזק ברמה גבוהה. אחד הדברים שחשוב לנו, זה להגיע לעסקה שמתאימה ללקוחות בצורה מושלמת. חשוב לנו לקלוע לכמה שיותר מטרות, ולהתאים לתקציב. תמיד אנחנו נדאג להשאיר חלק מהפנטזיה בתוקף, אבל אנחנו נדאג לשלב את זה עם השקעה מצוינת. יש לנו הרבה לקוחות שבאמת נהנים מהשילוב של שימוש אישי, וגם לתושבות, וגם לנופש, והם גם יכולים ליהנות בעצם מנכס שהוא מניב, שמעלה את הערך שלו. אז עד עכשיו סקרנו את השוק בכלל של הנדל"ן המקומי, קהלי היעד והביקושים שיש פה, ושמנו דגש עכשיו על מגמות חדשות וישנות של השוק, ובתכנון נכון ובהתאמת נכס לצורך ספציפי. הצגנו את לימסול ואת קפריסין, ובכלל את לימסול כעיר תיירותית, ולינור, נראה לי שעכשיו הגיע הזמן שתספרי בקצרה קצת על הפרויקטים שלנו, קצת להכניס את הצופים פה לעשייה שלנו. אוקיי, אז הפרויקטים שלנו. הפרויקטים שלנו ממוקמים בלב העיר העתיקה של לימסול, אזור שמאוד מזכיר את נווה צדק לפני 30 שנה, זה אזור שמאוד מרכזי ומפותח בעיר ומתפתח. מי שהיה כבר בעיר העתיקה של לימסול ראה שכבר הרבה רשתות גדולות וחברות הגיעו לשם, אם זה זרה ומנגו וסטארבקס, מה שמהווה בעיניי סוג של עוגן לחברות שניתחו את האזור וראו אותו כאזור מתפתח. אנחנו ממוקמים במרחק הליכה מכל מה שדייר פוטנציאלי צריך, לטווח ארוך וקצר. יש לנו בתי קפה, בנקים, סופרים, האזור עצמו נחשב אזור הקניות של לימסול, חיי לילה וקהילה מאוד מפותחים, והכל קרוב לטיילת החדשה, למרינה, המון מגדלי משרדים נבנים סביבנו, ויש בעצם חוויית מגורים אורבנית שוקקת שלא מבוססת על עונתיות ומייצרת ביקוש של כל השנה. הפרויקטים שלנו משלבים את כל מה שאנחנו מאמינות בהם, מיקום שרק מעלה את ערכו ומייצר ביקוש תמידי, תכנון חכם, בנייה איכותית, פרויקטים עם פסיליטיס, כל זה מאפשר לנו לקבל את גובה ההכנסה הגבוה ביותר. מכיוון שהדירות בפרויקט נבנות מראש עם גישה שמתאימה גם להשכרה וגם לטווח ארוך, זה חשוב כי זה נותן לנו
וזה מאפשר למשקיע גמישות מקסימלית. כל דירה מתוכננת על הפרט הקטן, תפעול וניהול ברמה הכי גבוהה שיש. אבל מה שאנחנו עושות בפרויקטים שלנו זה באמת שיטה. אנחנו לא רק מוכרות דירה, אלא גם מנהלות ההשקעה. אנחנו מטפלות בשיווק, בגיוס הסוחרים, בתחזוקה, בתפעול השוטף, בגבייה ואפילו בהחזרי המע"מ, שזה חלק בלתי נפרד מהתמונה הכלכלית. לדוגמה, אחת הדירות בפרויקט שלנו הצליחה כבר למכור את עצמה דקה אחרי המסירה, מה שמהווה ללקוח יכולת להפליפ, וזה לא מקרי, זה חלק מהאסטרטגיה, זו הייתה בקשה ראשונה של הלקוח. נכניס לזה את החזר המע"מ שלקוחות מקבלים תוך שנה, זה הדברים שבהם אנחנו יודעות להכניס ערך מוסף למשקיע, וזה יתרון של המעטפת שלנו. ברמה הכלכלית, הדירות שלנו מייצרות, כשאנחנו מדברים על דירות חדר שינה וסלון, הכנסה חודשית מוערכת של בין 1,700 ל-2,000 יורו בהשכרה לטווח ארוך, ו-2,100 ו-2,300 בניהול לטווח קצר. כמובן שבעיניי בחיים הכל תלוי בניהול. אנחנו יודעות לתת גם ללקוח הקצה שמחפש את הניהול לטווח ארוך, את חברת הניהול שתדאג להשאיר אותו לטווח ארוך, וגם ללקוח לטווח הקצר את כל השירותים שהוא צריך כדי שהוא יהיה לקוח חוזר. מה שמאפשר לנו ליהנות ולקבל ביקורות מאוד מאוד גבוהות מהלקוחות, ביקורות חיוביות על רמת שביעות הרצון שלהם, והדבר הכי חשוב בעיניי, שלקוח הקצה חוסך את הכסף. בעלים של הנכס יודע לקבל תשואה מאוד מאוד גבוהה. משמעות שהנכס הוא לא רק מניב, הוא גם מתוחזק, מפוקח ומנוהל, ומייצר לכם את השקט הנפשי שאתם מחפשים. זה מתאים לא רק למי שמחפש תשואה, אלא גם מי שמחפש נכס איכותי בחול, עם גמישות לשימוש אישי, אפשרות לתושבות, הדירות מתאימות גם לתושבות, ניתן לקבל את התושבות לפני שהנכס נמסר, או סתם מקום לחזור אליו כמה פעמים בשנה. כמובן שהכל מתבצע עם שקיפות מלאה, דיווחים שוטפים אחת לרבעון, ניהול מקצועי, ואם תרצו גם בעברית, מה שמאפשר לכם להרגיש שאתם בשליטה. אז זה הפרויקטים המהממים שלנו, שבכל אחד מהם אנחנו משקיעות. דבר שמאוד מאוד חשוב לציין, זה מכיוון שאנחנו מאוד מאמינות בפרויקטים שלנו, אנחנו תמיד שומרות לעצמנו 25% מהנכסים, או באופן פרטי, או בבעלות של חברה, מכיוון שאנחנו רוצות תמיד להיות חלק ממה שאנחנו עושות. אז זה ככה עלינו. וירדן, יש לך עוד משהו להוסיף לפני שנעבור לשאלות? שכבר... לא, את יכולה. אוקיי. אז בואו, אם יש לכם שאלות אני אשמח לשמוע. קיבלנו מספר שאלות לפני הוובינר, אז אני אשמח לענות על השאלה הראשונה. איזה דירה הכי נכונה להשקעה ובאיזה סכום לדעתכם בקפריסין? זו שאלה שאני מאוד מאוד אוהבת, כי כשאנחנו מדברים על השקעה, אנחנו מסתכלים על איזה דירה הכי נכונה להשקעה, צריך להתחיל מהסוף. מי יגור שם ומה המטרה של הדירה? מכיוון שכמו שציינו, שרוב האוכלוסייה בקפריסין, שסובלת מהיעדר ילודה, האוכלוסייה שאנחנו רוצים בנכסים שלנו, זה לקוחות שהם תושבי חוץ, לקוחות שהם עמידים, לקוחות שיש להם יכולת לשלם, וכמו שאנחנו רואים לאן אירופה הולכת, אז הדירה הכי נכונה להשקעה זה דירת חדר שינה וסלון. היום גם דרך חברת הניהול שלנו, שאנחנו מנהלים דירות חדר שינה, דירות 2 חדרי שינה, דירות של 3 חדרי שינה, וגם בתים פרטיים, אנחנו רואים שדירות של one bedroom זה הדירות שהכי קל למצוא עבורם דיירים, והדירות האלה הן דירות יציבות, והן פחות סובלות מעונתיות, מכיוון שמי שיגור שם בסופו של דבר זה חברות שמגיעות לאורך כל השנה, משתתפות בסחירות של העובדים שלהם, חשוב להם שהנכס יהיה קרוב למקום העבודה, ורוב החברות האלה הן חברות IT, מה שגם בתקופת גאות וגם בתקופת שפל, הנכס עדיין יהיה סחיר. אנחנו גם ראינו בשנים האחרונות ירידה חדה ב2 חדרים ו3 חדרים, כמו
ירדן כבר דיברה, אבל הדירה בעיניי הכי נכונה להשקעה היום, זה דירה חדר שינה וסלון, במיקום הכי מרכזי שיש, לא באזורים שיום אחד יהיה בהם משהו, אלא באזורים שיש בהם כבר משהו, כי דייר הקצה שלכם יצפה להיכנס לדירה שיש בה הכל, שהיא תהיה מאובזרת, הוא ישמח לגור ליד משרדים, ליד חדר כושר, ליד האזורים שהוא יכול לבלות בהם, ליד אזורים שהוא יכול ליהנות מהים. היתרון שלנו, שאנחנו מצליחים בתוך הנכסים שלנו, לתת לו את כל החוויה הזאת, במקום שיהיה לו במקומות אחרים, כי יש לו במתחמים גם חדר כושר, בריכה, והכל במרחק הליכה. אז זה מאוד מאוד תלוי מה הסכום ומה אתם מחפשים, אבל אם אנחנו מסתכלים על ההשקעה, זה חדר שינה. היום השקעות מתחילות במחירים של סביבה 270-280 אלף יורו, ואני גם אסביר למה. כי בסופו של דבר דייר הקצה שלכם הוא תושב חוץ מוכן לשלם כסף והרבה, אבל בשביל איכות. וכן הדברים הקטנים, אם אנחנו מסתכלים על תושבי חוץ, שמסתכלים על חימום תת רצפתי והפסיליטי, הם דברים קריטיים. אם אתם רוצים לייצר סוג של בטוחה בהשקעה שלכם, תדאגו שהדירה דירה עם פסיליטי במיקום מרכזי. אם אתם מחפשים תקציבים נמוכים יותר, בסביבות ה-200,000 יורו, אז הייתי ממליצה יותר להשקיע באזורים ליד הקזינו, ליד הריזורט, שם אמנם המיקום הוא פחות מרכזי, אבל עדיין אנחנו רואים שיש ביקוש, השכירות הצפויה שם היא בסביבות 1,100 יורו לחודש, ולכן התקציב שלכם הוא הדבר הראשון שחשוב, ומה אורך הנשימה שלכם? האם אתם מחפשים ליהנות מעליית ערך, ואז לשלם לפי שלבים? אני רואה שיש פה שאלה, מה הבטוחות שלכם? אני אשמח שירדן תענה על השאלה, ירדן גם עורכת דין, אז היא תשמח להסביר מה הבטוחות בישראל, ומה הבטוחות, ולגבי בטוחות בקפריסין. ירדן, את רוצה רגע להרחיב בהמשך להשקעה? כן, יש פה באמת כמה שאלות, אבל אולי כדאי שאני אענה קודם כל על השאלות שהגיעו מלפני, קיבלנו כמה אנשים ששאלו את הדברים האלה עוד לפני כן, אני אדבר רגע על השאלה השנייה, אחר כך אנחנו נחזור לשאלות שבצ'אט, אוקיי? אז השאלה השנייה שנשלחה אלינו זה האם אני יכול לקבל משכנתה כדי לקנות נכס בקפריסין, ואם אתם יכולים לעזור לי בתהליך. אוקיי, אז קודם כל כן, אפשר לקבל מימון לצורך רכישת נכס בקפריסין, וכן אנחנו מלוות את הלקוחות שלנו גם בתהליך הזה, לצורך מימון בשביל רכישת נכס בקפריסין יש כמה אופציות, האופציה הראשית מבחינתי היא בעצם לקחת משכנתה בבנק בקפריסין, בנק קפריסאי, בנק אוף סייפרוס, אלניק, אפשר לקבל משכנתה בבנק בקפריסין, שרושם את המשכנתה לנכס כמו שאנחנו מכירים בעצם בישראל. זה תהליך שבעצם תלוי בכל רוכש בנפרד, בצורה אינדיבידואלית ובאיתנות הפיננסית שלו. יש לקוח שיקבל ויש לקוח שלא יקבל, ואנחנו בהחלט מלוות לקוחות בתהליך הזה. צריך לציין שזה תהליך שקורה בסניף של הלקוחות הבינלאומיים, האינטרנשיונל, ולצורך לקיחת המשכנתה הזאת חייב לפתוח פה חשבון בנק. המשכנתה צריכה להיות משולמת במלואה עד גיל 65, שהגיל המינימלי להתחלת התהליך הוא גיל 60, וזה בדומה לישראל, צריך גם לעשות פה ביטוח חיים. הבנק בישראל מסתכל על הנכס, כמו שאנחנו מכירים, אבל בקפריסין הבנק מסתכל יותר על הלקוחות, מי הלקוח, יכולת ההחזר שלו, האיתנות הפיננסית שלו, מעניין אותו מה המקור של הכסף, הבנק לא רוצה להגיע למצב של אי סדרים בתשלומים. זה בנק והוא דואג לזה שהלקוח החדש שהוא מכניס אליו לא יהווה בעיה. היתרון הגדול בשיטה הזאת של המימון, היא שהמימון ניתן ביורו ולא מוצמד לשקל. עוד אפשרויות למימון שאנחנו מכירים מכאן, שאנחנו מכירים מעסקאות שנעשו כאן, זה מקורות מימון בכלל שמישראל, כמו כל מיני בנקים, חברות ביטוח, חברות מימון שונות, אפשר לקבל הלוואות לצורך מימון, או כהלוואה ללא מטרה, או הלוואות שמתמקדות ברכישת נכסים בחו"ל בתנאים שונים. מבחינת הגילאים ניתן לקחת הלוואה כמעט בכל גיל,
ואחוזי המימון נעים מ-50% ומגיעים גם עד 80%, בריביות שונות, זה ממש תלוי בגוף המממן. אם יש מישהו שמעוניין להרחיב על הנושא הזה ולקבל מידע יותר פרטני, אנחנו נשמח לחבר אתכם ליועצים של משכנתאות שאנחנו עובדים איתם, ובכלל נספר שלאחרונה אנחנו התחלנו שיתוף פעולה עם חברה למימון חוץ-בנקאי בארץ, ואם זה נושא שמעניין אתכם תכתבו לנו, כי אנחנו מתכננות לעשות עוד וובינר בנושא הזה, וכן אנחנו בטח יכולות לסייע בתהליך של כל הליווי הזה, מפתיחת החשבון של הבנק ועד הליווי מול הבנקים. יש פה עוד שאלה, השאלה השלישית שקיבלנו מראש, באמת היא מגיעה אלינו הרבה, ראיתי פרסומים שלכם, משהו על החזר מע"מ, אשמח להבין איך זה עובד. אז נכון, אנחנו באמת מפרסמים על החזרי מע"מ מלא, שביצענו עבור הלקוחות שלנו, אז אני קצת אעשה סדר. בקפריסין המע"מ הוא 19% ברכישה של נכס חדש. זה הגובה של המע"מ, הוא בין הנמוכים באירופה אגב. ולעניין ההחזרים יש כמה אופציות. האופציה הראשונה היא בעצם תשלום מלא של המע"מ, בלי החזרים, לשלם את ה-19% ולא לקבל החזר. אתם משלמים את ה-19% על הרכישה של הנכס, ואתם יכולים לעשות איתו כל שימוש שאתם רוצים. אפשר לייצר איתו תושבות, לגור בו, לנפוש בו, להשכיר אותו לטווח ארוך, לטווח קצר, וגם אפשר לשלב כמה מטרות. זאת אפשרות גמישה, היא מתאימה בעיקר למי שרוצה לשמור את השליטה המלאה על האופי של השימוש לאורך השנים, בלי מגבלה. האופציה השנייה, היא גם אופציה שמכירים אותה, היא החזר של 14% מע"מ. זה כמו הנחה שהרשויות נותנות ליחידת מגורים לשימוש אישי בלבד. במסלול הזה, המדינה נותנת הנחה של 14%, מאפשרת לכם בעצם לשלם רק 5% מע"מ, במקום 19%, אבל זה אירוע שמגיע עם מגבלות מאוד ברורות. זאת הנחה שניתנת פעם אחת, יש לה תוקף של 10 שנים על נכס אחד. הנכס הזה חייב לשמש למגורים אישיים בלבד. בשנים האחרונות רשויות המע"מ גם באמת באו ובדקו עם הבעלים שקיבלו את ההנחה באמת גרים שם. אין אפשרות להשכיר את הנכס הזה ל10 שנים. אני רוצה להגיד משהו לעניין הזה, אמנם זה נשמע מפתה, אבל בפועל זה לא תמיד ישים. אנחנו שומעות על חברות שמציעות את זה ללקוחות, שלמרות שהם לא עומדים בתנאים, כלומר לא באמת מתכוונים לגור בנכס, אני אסביר, לקוחות רוכשים דירה, מבקשים את ההנחה של 14% לצורך שימוש עצמי, אבל בפועל הם לא גרים שם, הם מזכירים את הדירה לדיירים אחרים. זה מסוכן, כי צריך לקחת בחשבון שבשלב שבו הדייר הנבחר מעביר את החשבונות על שמו, הם צריכים להוציא ויזה כדי לגור פה, או כדי להתחבר לכל מיני שירותים, מים, חשמל, אינטרנט, אז הרשויות יכולות לעלות על השימוש הזה, ואם מתברר שהנכס הזה מושכר, אז יש פה קנס. שבשנים האחרונות הרשויות באמת הלכו ובדקו אם הנכס הזה משמש את בעל הבית בלבד, ברגע שעלו על זה, התחילו לחייב פה במע"מ ונתנו קנסות, והייתה פה גבייה מטורפת של נכון. מיליונים של יורוים. ניסו עשרות מיליונים לאחרונה, מדפיקה על דלתות ובדיקה אם בעל הנכס גר שם או לא. נכון, נכון. אז כשמשתמשים באמת בפטור, בהנחה הזאת, צריך להשתמש בה בצורה חכמה ונכונה ולהבין את הסיכונים, שזה לגבי העניין של ההחזר של 14%. יש אופציה נוספת, שזאת האופציה שבאמת אנחנו מדברים עליה אצלנו בחברה, שזה החזר מע"מ מלא של כל המע"מ ששולם, של כל ה-19%. אנחנו מחזירים את המע"מ בפעימה אחת, וזה תוך כדי השנה הראשונה אחרי המסירה. זה תהליך באמת קצת יותר מורכב, וצריך לעמוד בתנאים מאוד ספציפיים, וזה בדיוק המקום שאנחנו נכנסות לתמונה. לינור דיברה על זה קצת מקודם, ואמרה באמת שאנחנו החברה הישראלית היחידה שעשתה את זה פה, אנחנו גם באמת בין החברות הבודדות שעשו את זה בכלל בקפריסין, אבל עשינו את זה, וזה מדהים, וזה נעשה באמצעות מודל מאוד מאוד ספציפי, מודל מלונאי. אנחנו מפעילות את הנכס כיחידה להשכרה לטווח קצר, בצורה חוקית מבחינת כל הרישיונות, אנחנו נרשמים בכל מקום, והניהול שלנו כחברת ניהול מלונאית מתבצעת עם חברה ספציפית, היא רשומה באופן ספציפי שמאפשרת את ההחזרים האלה. ככה אנחנו מאפשרות למשקיעים לקבל החזר של כל ה-19% מע"מ ששולם כבר בשנת הפעילות הראשונה של הנכס לאחר המסירה שלו. הכסף באמת נכנס לחשבון בנק בשנה הראשונה. 19% חוזרים אליהם. נכון, חוזרים אליהם. זה אומר עשרות אלפי יורואים שמוחזרים ישירות למשקיע, וזה בתנאי שהנכס מתופעל במסגרת פעילות חוקית של השכרה קצרה, כמו מלון דירות שלנו, וזה חייב לעמוד בדרישות של הרשויות.
מה שמיוחד בזה שאנחנו יודעות לבנות את כל המעטפת הזאת בשביל הלקוחות, וזה חלק מהאסטרטגיה שלנו וחלק מהמשחק שחמט שאנחנו משחקים. אנחנו מלוות בהכל, ברישום, אנחנו מתפעלות את הנכס בצורה מלאה, ומנהלות את כל ההכנסות ואת כל ההוצאות, ובכלל את כל המהלכים הפיננסיים הנדרשים, כולל דיווחים מדויקים לרשויות של המע"מ, כדי שהתהליך הזה יתבצע נכון, וכדי שבאמת נחזיר את כל הכסף. בפועל זה אחד היתרונות הכי גדולים של ההשקעה בפרויקטים שלנו, ומעבר לתשואה מהנכס, החישוב של התשואה מקבל תפנית, כי החישוב שלנו בעצם עכשיו מחושב מעלות יותר נמוכה. אין מה לעשות, מחזירים כמה עשרות אלפי יורו, אז העלות היא הרבה יותר נמוכה. מקבלים החזר כספי אמיתי, שהוא מקטין את העלות של ההשקעה, והוא משפר משמעותית את התשואה. זה לשאלה הזאת. אני רואה שיש שאלה איך עובד תהליך הרכישה ועל איזה תשואות אנחנו מדברים, אז אני אענה עליה. תהליך הרכישה למעשה, כשאתם מחליטים לרכוש נכס, אז השלב הראשון זה שלב הרזרוויישן, שאתם משלמים סכום של בין 10,000, עם הנכס סביב ה-300,000 יורו, כדי להוריד את הנכס מהשוק, זה סכום שמקוזז ממחיר הנכס שלכם, ואז עוברים לחוזה. בחוזה, חתימת החוזה נחתם בדרך כלל עד 30 יום מיום הרזרוויישן. כאשר אתם חותמים על החוזה, יש הפקדת חוזה בלנד רג'יסטרי, ואתם מעבירים 30% מסכום המחירה, שכמובן 10,000 יורו הראשונים הם חלק מזה. חשוב לציין שאחד הדברים שאנחנו בנינו, זה מכיוון שאין חוק מחר חוץ מישראל באף מקום בעולם, יש לכם תשלומים לפי קצב ההתקדמות שלכם. זאת אומרת, יש 7-8 תשלומים, כאשר אנחנו מגיעים לשלב, לדוגמה של היסודות, אתם מקבלים אישור שהגענו לשלב של היסודות, אישור אדריכלי, תמונות, כל הניוזלטרים, ואתם יודעים שהגיע אז הזמן לשלם את התשלום. ולמעשה, פה אתם יודעים לייצר ביטחון אצלכם, ירדן תכף תרחיב על זה, אבל אם אנחנו מדברים על תשואות לטווח ארוך בנכסים שהם בפריים לוקיישן, שהם במקומות של טווח השכרה לטווח ארוך, אנחנו מקבלים שכירויות של בין 1,700 ל-2,000 יורו, כמו שאמרתי מקודם. בטווח קצר, אחרי שנת הרצה של הנכס בשנה הראשונה, התשואות, ההכנסות שהלקוחות מקבלים, הם בסביבות 2,100, 2,300 וצפונה. כמובן שחשוב לציין שאחת השיטות, ברגע שאתם נכנסים למודל מלונאי, אתם תמיד מקבלים הכנסה, ואין מצב שהנכס לא יכניס לכם כסף, כי אנחנו עובדים בשיטת הפול, שאומרת שכל נכס תורם, ואין מצב שלא יהיה חודש שלא תקבלו, כי כל הכסף נכנס לפול אחד, ההוצאות יורדות ומתחלקות בין בעלי הנכס. אני אשמח שירדן תסבירי לנו מה ההבדל בין ישראל לקפריסין בכל העולם של בטוחות, כי הרבה פעמים זו שאלה שמאוד מאוד חשוב לאנשים, הם לא יודעים. נכון, גם שאלו פה באמת מקודם על הבטוחות, וזו שאלה שחוזרת על עצמה הרבה, אבל צריך להבין שיש הבדל בין מה שקורה בישראל למה שקורה פה. אם בישראל אנחנו מכירים את חוק המחר, זה חוק שקיים בישראל, והוא קיים רק בישראל, כמו שלינור אמרה מקודם, אין אותו כאן, אז אין התאמות מדויקות למה שאנחנו מכירים מהארץ, כלומר אין ערבויות בנקאיות שהבנק מייצר, כי זה פשוט לא קיים פה, לא בגלל שלא רוצים ולא בגלל שעובדים בניגוד לאיזשהו חוק, זה פשוט בגלל שהחוק הזה לא קיים כאן ואין ערבויות בנקאיות. מה שכן יש, וזה חשוב להבין, זה בעצם הערת אזהרה, כמו שאנחנו מכירים מהארץ. שיטת הרישום פה, גם מישהו שאל פה מקודם על שיטת רישום, שיטת הרישום בקפריסין היא זהה לשיטת הרישום בישראל, זה דברים שאתם מכירים, אתם פותחים נסח, אתם רואים את הבעלויות, אתם רואים מה הנכס, זה משהו מאוד מאוד דומה, כמו שאנחנו מכירים מהארץ, גם בהתאם, זה גם מדבר על ההערות שיש שם, אם בנק רושם משכנתה, אז אתם תראו רישום של משכנתה, ואותו דבר, אם יש מישהו שמעוניין לקנות נכס, או שהוא כבר חתם על חוזה, אז הוא יקבל הערת אזהרה. אז זאת בטוחה מאוד מאוד חזקה, זאת בטוחה על הקרקע בעצם, שמבחינתנו זאת הערבות הכי גבוהה שאפשר לקבל.
על נכסים. בנוסף, גם כשיש בנק מלווה לפרויקטים, ויש בנק מלווה, אז זה גם כן משהו שמייצר עבור הרוכשים יתרון, בגלל שבעצם הבנק מלווה, זה מאוד מאוד דומה גם כן לארץ, הוא מלווה בעצם את כל ההוצאות של הפרויקט, והוא דואג שהכסף שנכנס מהרוכשים בעצם יוצא רק עבור הפרויקט הספציפי, ורק בזמנים שצריך לשלם אותם, כל תשלום שבעצם יוצא מהיזמים פה, אם הם מלווים על ידי בנקים, אז יש עוד עין שמפקחת, ומבחינתנו זה עוד ביטחון שאפשר לתת ללקוחות. אנחנו מאפשרים גם כן דרך משרד עורכי דין בישראל ללקוחות שמעוניינים, למרות שזה באמת לא קורה הרבה, אבל יש את האופציה הזאת שפתוחה למי שמבקש לעשות סוג של חשבון נאמנות אצל משרד עורכי דין שאנחנו עובדים איתו, משרד יגאל ארנון, שזה גם כן יכול לייצר סוג של ביטחון עבור לקוחות. אנחנו בעצם רוצים לייצר אצל הלקוחות שלנו ואצל הרוכשים שלנו ביטחון מלא בעסקה, ביטחון מלא בנו, ולהבין שהם קונים בעצם את הדבר הנכון, ושהכסף שלהם יעבוד ויהיה מאוד מאוד בטוח. זה מבחינת הבטוחות. אני לא יודעת איזה עוד שאלות היו כאן. אני חושבת שענינו על הרוב ועל הכל. אני חושבת שהגיע הזמן לסכם. אז קודם כל אני רוצה שוב להודות לכל מי ששמע והקשיב. אנחנו נשמח, אני מאוד נהניתי, טובה שגם את ירדנה. אנחנו נשמח לתאם פגישות גם בישראל או בקפריסין, אחד על אחד. אז מה שנשאר זה רק ליצור איתנו קשר ולענות לכם על הכל. אז שיהיה לכם שבת שלום, שקט, רגוע, וזהו. אז תודה רבה שהשתתפתם.